זה הזמן שלך לעצור לרגע את כל הרע שמסביב, ולהתחבר מחדש לעצמך, לאנרגיה הנשית שבתוכך, לרכות, לשלווה, לעוצמה השקטה שתמיד הייתה שם. עצמי עיניים, וקחי נשימה עמוקה ואיטית פנימה, ונשפי לאט החוצה. שוב, שאפי רוגע, ונשפי מתח. עם כל נשימה, הגוף שלך מתחיל להתרכך. הכתפיים משתחררות, הלסת נרגעת, הנשימה נעשית עמוקה יותר, טבעית יותר, ואת לאט חוזרת לעצמך. לא לגרסה שמתאמצת כל הזמן, לא לגרסה שמנסה לרצות אחרים, לא לגרסה שרודפת אחרי אהבה או אישורים מבחוץ, אלא לגרסה האמיתית שלך, הרגועה, הנשית. דמייני אור חמים ועדין מופיע באזור הלב שלך. אור זהוב ורדרד, רך, זוהר. עם כל נשימה, האור הזה מתרחב לאט בתוך הגוף. הוא ממלא את החזה, את הבטן, את הידיים, את הרגליים, כמו אנרגיה נעימה שמתעוררת מחדש בתוכך. והגוף שלך מתחיל להיזכר איך זה מרגיש להיות רגועה באמת, להרגיש בטוחה בעצמך, להרגיש מחוברת לעצמך. דמייני את עצמך במקום יפה ושקט בטבע, אולי ליד הים בשעת שקיעה, אולי בשדה פתוח מלא רוח נעימה, אולי תחת אור ירח עדין. הכל סביבך שקט ורגוע. העולם לא דורש ממך דבר כרגע. את פשוט קיימת, נושמת, מרגישה. הרוח מלטפת את האור שלך בעדינות. השיער נע ברכות. והלב שלך מתחיל להיפתח. דמייני את עצמך הולכת בעולם באנרגיה חדשה, רגועה יותר, נינוחה יותר, בטוחה יותר. את כבר לא מנסה להוכיח מי את, ובכל זאת, אנשים מרגישים את הנוכחות שלך. יש בך משהו שקט וממגנט, משהו רך אבל עוצמתי, ואת לא צריכה להתאמץ בשביל זה. זה פשוט קורה כשאת מחוברת לעצמך. שימי לב איך הגוף שלך מרגיש עכשיו. אולי קל יותר, פתוח יותר, חופשי יותר. אולי משהו בתוכך מתחיל להירגע. קחי נשימה עמוקה נוספת, ותני לעצמך פשוט להיות בתוך הרגע הזה, בלי לחץ להשתנות, בלי ביקורת, בלי מאבק, רק נוכחות. ועכשיו, בשקט פנימי ועדין, אמרי לעצמך, אני ראויה לאהבה. אני בטוחה להיות אני. אני סומכת על עצמי. אני מאפשרת לעצמי לקבל. אני מחוברת לאנרגיה הנשית שלי. הרגישי את המילים האלו שוקעות בעדינות פנימה
לא מתוך מאמץ, אלא כמו אמת שהלב שלך כבר מכיר. דמייני אור ורוד זהוב עוטף עכשיו את כל הגוף שלך. האור הזה ממלא אותך בשלווה, ברכות, בביטחון פנימי, ומזכיר לך מי את באמת. אישה רגישה, עוצמתית, אהובה, ראויה. קחי עוד נשימה עמוקה פנימה, ונשפי לאט החוצה. אפשרי לעצמך לנוח בתוך התחושה הזו עוד כמה רגעים, ולדעת שהאנרגיה הנשית שלך לא נעלמה מעולם. את פשוט חוזרת אליה עכשיו.